אני אמרתי לקשת, רוצים את יצפן? אין בעיה, תביאו חניה. לא רוצים כל... בועז, אני לא שומע אותך כל כך ברור, דבר ברור, יש רעשים. אמרתי לקשת, אם יש לך... תתק שנייה, אני אתקשר אליך מהטלפון הרגיל. בועז, מה שיפה, שאתה שלחת אותי לקנות אצלו את הדיבורית. ג'יפ שחור, עצור בצד. שמעתי, אני יוצר, שמעתי. שלום. הנה, זה שם. עוד את היד. אתה יודע מי אני? אני אלי יצפן. ואני שוטר. זה בטח טעות, אתה יודע, אתם ראיתם אותי, אני... תדבר. אני לא... מה? אז מה אלעזר יצפן על דיבורית שמענו? כן, יש לי דיבורית, אני ב... שרה עיתורית. אמרתי לתופף? לא מתופף. סליחה, אני פשוט נורא ממהר. תן לי דוח ואני אמשיך, אוקיי? אז אתה אומר לי מה לעשות? חלאס עם הדאווין שלך ועם כל הפוזות האלה. תן לי דוח, אני רוצה לנסוע. זוז. רוצה כלא, תקבל כלא. מה, על דיבורית? מה, אתה ליצן? שזה כלא? ליצן, אה? תביא את המפתחות, אותו מושבת. טוב, די עם השטויות האלה, אני לא נותן שום מפתחות, באמת, יש לזה גבול. 8 כאן 12, יש לי התנגדות למעצר. למה אתה אומר התנגדות למעצר? אני התנגדתי למעצר, למה אתה סתם אומר... יש בעיות צבעוני. אין שום בעיות, הכל בסדר. את בטח מכירה אותי, אני אלי יצפן. נו, אז תעשה פרס. פרס, כאן. אני שמעון, בן בומה וציפי שביט, מתחייב לשמור אמונים. לא מצחיק אותי. בגלל זה הוצאת אותי מהמסגן, יש לו בעיה עם זה? איזה מדבר, חבר'ה, אתם סיימתם איתי? אני יכול ללכת? מישהו ביקש ממך לדבר? אני מדבר, אני לא דיברתי מילה. לבנים, מה יש לנו כאן? החצות להתנגד למעצר, ירק עליי וקרא לי זרדן. סליחה, זה לא נכון. אתה סתם פה מעליל לעלילות. יש לך מסטיק? כן, יש לי מסטיק. ולסע לשכן שוטר בתפקיד. מה, זה מה שעושה לכם טוב בחיים, להתעלל באנשים, לעשות להם את המוות. הכוח עלה לכם לראש. אתם אנשים כאלה קטנים. בלי המדים אף אחד לא שם עליכם. באזרחות הם כלום, כלום. יש לך חודש לשלם. איזה מפתחות שמעון פרס? השבוע שעבר שתפתי אתכם בחוויה לא נעימה שהייתה לי עם המשטרה, וגם השבוע הייתה לי חוויה לא נעימה דווקא עם מישהו שאמור להיות בצד שלי. שימו לב. מישה. טוב. אני אדבר איתך אחר כך, ביי. שלום, דוקטור תבוא. סליחה על האיחור, פשוט לא מצאתי חניה, חניתי רחוק. תכיר, זה אפי הסטאז'ר שלי. הוא היה איתנו בפגישה. באמת? כי זה קצת אינטימי, את יודעת, חשבתי ש... אתה לא תרגיש אותו, הוא אוויר. נעים מאוד. שיהיה לך בהצלחה. תתן מזיע בידיים לחוץ. מה מזיע? אמרתי לך שפשוט רצתי כי חניתי רחוק. תגידי, מה הוא עושה, באמת? אל תתייחס, שיש בנוח על הקורסה. רוצה קפוצ'ינו? לא, תודה, אני עכשיו אכלתי בשרי. אנחנו הם מפורסמים ששומרים כשרות היום. כן? זה נט שומרת, לא? נראה לי. ויהודה? לא יודע. ודלקר בטח לא. סליחה, דוקטור, באמת אין לי מושג. באתי לדבר על הבעיות שלי. הוא כאן בעצמו קנאי. מה הבעיה שלו זה? עזוב אותו, הוא אוויר. בוא ספר לי מה עובר עליך. תראי, האמת שכבר כמה ימים אני במועקם. ממש קשה לי
בגלל שחבר טוב שלי פגע בי. אז זה נכון מה שכתבו בפנאי פלוס? מה? יגאל שילון, נכון? איך הגעת? מה פתאום? איזה יגאל שילון? אז זה בטח קטורזה. איזה קטורזה? דוקטור תבור, אני באמת... הבנתי, זה חיים רביבו. תגיד, נעלבת מרביבו? תקשיבי לי רגע, זה לא רביבו, אוקיי? זה לא רביבו. תוקפני, נקוק לתשומת לב כל הזמן. הכל בסדר, נניח שזה לא רביבו. תמשיך. לפני שבועיים אני נוסע עם גלית. גלית גוטמן? לא. איך אני מתה עליה? זה לא גלית גוטמן, גלית אשתי, עזבי, בקיצור, אני נוסע להורים שלה. איזה רכב יש לכם? סוסיתא קבריולט, טוב? הייתי על התקפי זעם. אם את לא מרגיעה את האוויר הזה, אני תכף עושה ממנו כרית אוויר ויושב עליו עד שיצא לו כל האוויר. עזוב אותו, תמשיך. בקיצור, אנחנו באוטו, פתאום תצא לטלפון, חבר שלי מתקשר, ספר לי הזמין אותו למסיבת יום הולדת שלו, ואני אומר, לא יכול להיות שאותי לא הזמין, אנחנו חברים ממש טובים. מרגיש שרביבו מתעלם מרגשותיו. תקשיב לי, פישר קטן, אם אתה לא תרגיע את עצמך, אני מבטיח לך שאני אדאג שלא תעבוד בעיר הזאת. שיגעתם אותי שניכם, רביבו, רביבו, רביבו. זה לא רביבו. את זה אתה כן יכול לכתוב. טוב, מה שלומך? לא רוצה להפריע, יש לי פה הזמנה, יש לי יום הולדת בשבוע הבא. תבוא, יהיה שמח. תבוא גם אתה. אלי, דבר איתי, איפה נעלמת? אני אדבר... לא רביבו, שכון פנטלון. בואי תבוא, אני אדבר איתך.